אוקיי, חבר'ה, שלום. אנחנו עושים סרטון וידאו. הסרטון מסביר בעצם איך מתקנים פאנצ'ר, בסדר? בעזרת הערכה. בואו נראה. אולי. זאת הערכה, הערכה מובנית ממשייף ו... פרסור שמכניס בעצם את התולעים. אלה תולעים. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם רוצים תולעת אחת, לוקחים את התולעת ודי, פלייר, מכניס את התולעת וחלקה תופס מהצד השני ונכניס את זה לאמצע. זהו. זה מוכן, זה מוכן. אני מאתר את המסמר, הפאנצ'ר, הנקודה שיש לי בקוץ או כל דבר כזה או אחר. במקרה פה יש לנו פה בורג, אני תופס אותו. תופס אותו והוצאתי אותו. זה החור שלי. עכשיו, מה שאני עושה, לוקח את זה, שזה המשייף, ומכניס את זה בחור, 2-3 פעמים, מספיק. מניח את זה בצד, לוקח את זה, פה בקצה יש לו שפתיים, הוא פתוח. כשאני אמשוך החוצה, זה יישאר בפנים. אז זה נכנס בסיבוב. נכנס בסיבוב, מסובב אותו, וזה כל מה שנשאר בפנים. אז נסעתי סיבוב ומשכתי. השפתיים פה נפתחו וזה נשאר בפנים. כל מה שנשאר לי עכשיו זה מעלות אוויר ולוודא שאין לי עוד גרורות. בואו נעשה את זה. זה הכל. צמיג מלא, לא מלא מדי, וזה נשאר בחוץ. סכין יפני, ואת השיריות שנשאר, פשוט מאוד, פותחים. זה מספיק, חשוב שישאר ראש קטן בחוץ, כן? זה הכל, זה התיקונים. תוך כדי הנסיעה, זה יאכל, זה ישפשף את זה, זה הכל.